מבוא לארדואינו עם ליביו. בשיעור זה נלמד על פסיקות, interrupts. מה אתם אמורים לדעת בסוף השיעור? דבר ראשון, נלמד להבין את ההבדל בין פולינג לבין פסיקה. נכיר שני סוגי פסיקות עיקריים, פסיקה חיצונית ופסיקת טיימר, וגם נלמד לכתוב קוד המיישם שימוש בכל סוגי הפסיקות. אינטראפט לעומת פולינג. כדי להמחיש את ההבדל בין אינטראפט פסיקה לבין פולינג, בואו נסתכל בשתי הדוגמאות הבאות. דוגמה ראשונה, איש קורא להנאתו מגזין ומחכה לפיצה. הפעמון של הדלת מקולקל, גם הפלאפון שלו לא עובד. הדרך היחידה שלו לבדוק אם הפיצה הגיעה היא ללכת כל 5 דקות לדלת, לפתוח את הדלת, לראות אם יש פיצה. במקרה שהגיעה פיצה הוא לוקח אותה כמובן ואוכל אותה להנאתו, ואם לא הגיעה פיצה הוא סוגר את הדלת, חוזר לקרוא את העיתון שלו וחוזר חלילה. זה נקרא פולינג. השיטה השנייה היא אותו איש שכבר תקנו לו את הפעמון של הדלת ותקנו לו את הפלאפון, כאשר הוא קורא חוברת להנאתו, כאשר שליח הפיצה מגיע, הוא מצלצל לו בפעמון של הדלת, האיש יורד לדלת, לוקח את הפיצה, חוזר הביתה, אוכל את הפיצה וממשיך לקרוא את העיתון. אם נסכם את שתי השיטות האלה ונשווה ביניהם, בואו נשאל את עצמנו את השאלה, איזו שיטה יותר יעילה? האם השיטה שבה אנחנו בודקים את הדלת כל 5 דקות, או השיטה שאנחנו קוראים ללא הפרעה, ורק כאשר הגיעה הפיצה אנחנו מקבלים התראה, הולכים, מטפלים בפיצה וחוזרים לפעילות הרגילה שלנו. השיטה הראשונה נקראת פולינג, מלשון סקר, שיטה שבה בודקים כל פרק זמן מסוים האם קרה אירוע. השיטה השנייה נקראת אינטראפט, פסיקה. אנחנו עושים הפסקה בפעילות השוטפת שלנו כדי לטפל באירוע. ברגע שהאירוע קורה אנחנו מקבלים התראה, מטפלים באירוע וחוזרים לשגרת יומנו. אם נעביר את הדוגמה שקודם לעולם הפסאודו-קוד, זה יראה משהו כזה. הפולינג, שהוא בעצם עוצר או מעכב את המעבד בגלל שאנחנו בלופ חוזר ונשנה של בדיקת האירוע, אז הרי הפסאודו-קוד יהיה משהו כמו מיין, והמתנה חוזרת ונשנית לאירוע חומרה. לעומת זאת, באינטראפט שמאפשר ניהול CPU יעיל, המיין עוסק ב-common task, במשימה השוטפת שלו. ברגע שקורה אירוע מסוים, אז אנחנו עוזבים את המיין, מטפלים באירוע וחוזרים לאחר מכן למיין לבצע את ה-common task שביצענו קודם. מה מעורר את הפסיקות בארדואינו או בכל בקר סטנדרטי אחר שניתקל בו? אפשרות ראשונה זה אירוע בחומרה מחוברת לאחד מהפינים הדיגיטליים, היא נקראת פסיקה חיצונית, ואירוע של אחד הטיימרים הפנימיים שנקראת פסיקת טיימר. לשני סוגי הפסיקות האלה נדבר כעת. פסיקה חיצונית. דוגמה לפסיקה חיצונית תהיה חיישן שמחובר לפין דיגיטלי. שימו לב שלארדואינו יש מספר פינים דיגיטליים, D1, D2 וכו'. יש לנו סנסור מסוים, אינפרארד סנסור, שמחובר לפין דיגיטלי D3. המידע שהסנסור מעביר לארדואינו הוא מידע דיגיטלי של 1 או 0. כדי לאפשר גמישות בטיפול בפסיקה חיצונית, מוגדרים מספר אירועים שיגרמו לפסיקה. זה בדרך כלל זה לא אופייני רק לארדואינו, אלא רוב הבקרים תומכים בדברים האלה. יש 5 אירועים קלאסיים. Rising Edge, כאשר מצב הפין עובר מ-0 ל-1. Falling Edge, כאשר מצב הפין עובר מ-1 ל-0. High, כאשר הפין נמצא ב-1. Low, כאשר הפין נמצא ב-0. ו-Change אומר שיש מעבר כלשהו.
בין אם זה מ-0 ל-1 ובין אם זה מ-1 ל-0. אפשר להגדיר בצורה תוכנתית, לבחור אירוע, אחד מחמשת האירועים האלה שצוינו, ואותו אירוע יגרום להפעלה של פסיקה. עכשיו ננסה להבין איך האירועים שראינו בשקף הקודם משפיעים על הקוד של הארדואינו. יש לנו mainline code, תוכנית main שמתבצעת ברצף של פקודות. ברגע שיש אירוע של חומרה, שהפין עלה מ-0 ל-1 או ירד מ-1 ל-0 וכו', אז נוצר טריגר, נוצר גירוי לעשות אינטראפט, ולכן הבקר יעזוב את המיין, ילך לאיזושהי סאב רוטינה שנקראת Interrupt Service Routine, שזו פונקציה קטנה שמבצעת את הטיפול בפסיקה. בסוף אותה רוטינה הבקר יחזור חזרה למיין כאילו לא קרה כלום וימשיך לעשות את התוכנית הראשית באינסטרקשן 3. החיבור הזה בין אירוע חומרה לבין איזושהי רוטינת תוכנה מתבצע בארדואינו בעזרת הפקודה הבאה, Attach Interrupt, שבעצם מחבר פסיקה, אירוע חומרה, לסאב-רוטינה, ל-ISR, Interrupt Service Routine. יש לה 3 פרמטרים. אחד הוא Digital Pin, שזה אומר מה הפין שבו אנחנו מחכים לאירוע חומרה. הפרמטר השני אומר את שם הסאב-רוטינה שאליה אנחנו רוצים לקפוץ כשאירוע החומרה יקרה, והמוד אומר באיזה מצב של הפין אנחנו רוצים לקפוץ לאותה פסיקה. דיברנו על זה באחד השקפים הקודמים. המצב הזה יכול להיות אירוע של רייזינג, כאשר הערך עולה מ-0 ל-1, פולינג יורד מ-1 ל-0, צ'יינג' משתנה מנמוך לגבוה או מגבוה לנמוך, וכן הלאה וכן הלאה. שימו לב למגבלה, בארדואינו אונו אי אפשר לבחור כל פין שרוצים לצורך ביצוע הפסיקה, אלא אנחנו מוגבלים רק לפינים 2 ו-3. בארדואינו דואו ניתן להשתמש בכל הפינים הדיגיטליים. בואו ניקח דוגמה של פקודה ספציפית ונסתכל על כל מהלך העניינים. הפקודה היא Attach Interrupt 3, פסיק, ISR, קו תחתון פין 3, פסיק רייזינג. מה בעצם המידע שיש פה בפקודה? מה שזה אומר זה שלפין D3 מחובר איזשהו חיישן או כפתור. כאשר יש אירוע של רייזינג, שימו לב, בצד שמאל, הפין הזה עובר מ-0 ל-1, אז מעורר אירוע של פסיקה. כאשר אנחנו עוזבים את המיין באיזושהי פקודה, לצורך הדוגמה באינסטרקשן 2, בעקבות אינסטרקשן 2, אנחנו עוזבים את המיין, הולכים לסאב רוטינה שנקראת לפי השם שהגדרנו, ISR קו תחתון פין 3. שם מבוצעות הפקודות שמטפלות בפסיקה. בסיום הסאב רוטינה הזאת אנחנו חוזרים למיין לשורה אינסטרקשן 3 מאיפה שיצאנו מלכתחילה, כך שהפסיקה טופלה. ברגע שתהיה פסיקה נוספת, התהליך יחזור על עצמו. בואו נראה קוד לדוגמה של פסיקה חיצונית. הקוד הזה מורכב מ-Setup, שזה בעצם התחול של הפסיקה. למדנו כבר את פקודת Attach Interrupt. שימו לב שהפרמטר הראשון מתייחס לפין, השני לסאב-רוטינה והשלישי לאירוע שאנחנו מחפשים. במקרה הזה שימו לב שהניסוח של מספר הפין הוא כתוב בצורה טיפה שונה. הוא כתוב Digital Pin to Interrupt בסוגריים 2 במקום פשוט 2. זה נובע מהעובדה שבחלק מהארדואינואים מספר פין הפסיקה הפנימי בתוך הבקר אינו זהה למספר הפין החיצוני, ולכן זאת אופציה יותר בטוחה להשתמש בה. בחלק מהארדואינואים פשוט המספר 2 כמו שהוא יעבוד. יש לנו כאן את הלופ. הלופ זה המיין שלנו, שבעצם המיין עושה את הפעילות השוטפת שאנחנו רוצים. במקרה שלנו אפשר לדוגמה פשוט להדפיס מספרים לסיריאל מוניטור. למטה אנחנו רואים את סאב-רוטינת הפסיקה
Interrupt Service Routine, שקוראים לה Interrupt Service Routine קו תחתון פין 2, לציין את מספר הפין שמפעיל אותה, ושם אנחנו כותבים קוד שמנהל את האירוע. לדוגמה, אפשר להחליט שבכל פעם שאנחנו, החיישן משתנה מ-0 ל-1 או מ-1 ל-0, אנחנו מדליקים או מכבים LED. כפי שאמרתי בשקפים קודמים, חשוב לדעת עם איזה סוג של ארדואינו עובדים, ולהיצמד לדפי הנתונים של אותו בקר. הוצאתי מדפי הנתונים כאן את המידע הבא, שבכל מיני בורדים שמבוססים על אטמל 328, זה הבקר, שזה אונו, ננו, מיני וכו', שם אנחנו מוגבלים לשימוש בפינים 2 ו-3 בלבד לצורכי פסיקות. כל פין אחר שנשתמש בו זה פשוט לא יעבוד. בארדואינו דואה שמבוסס על ARM, שם יש כבר הרחבה, ואז כל הפינים הדיגיטליים יכולים לשמש כפינים של פסיקה. פסיקת טיימר. נסביר עכשיו את הרעיון הכללי של פסיקת טיימר. בתוך הארדואינו או כל בקר אחר יש מספר מסוים של טיימרים. בארדואינו דואה יש 9 טיימרים, בארדואינו אונו יש 3 טיימרים, אבל הפרינציפ של כולם הוא אותו פרינציפ. הפרינציפ הוא שהטיימרים האלה מחוברים בעצם לשעון מרכזי, ואז כל טיימר בצורה חומרתית סופר מחזורי שעון. עכשיו, המתכנת יכול לתכנת את הטיימרים האלה, כל אחד בתכנות של מספר אחר, כדי שבעצם כשהטיימר יגיע למספר הנדרש, תיגרם פסיקת טיימר. לדוגמה, טיימר מספר 1, נגיד שהגדרנו אותו מראש להגיע עד 1945, כל פעם שהטיימר הזה ירוץ מ-0 עד 1945, תיווצר פסיקת טיימר. נקשר עכשיו את מנגנון הטיימרים שדיברנו בשקף הקודם למסלול של חומרת תוכנה. אז כאמור, הטיימר יודע לספור מספר מחזורי שעון הניתן לתכנות. בזמן הזה המחשב נמצא בתוך הלופ, בתוך המיין שלנו. בסוף פרק הזמן הזה מתעוררת פסיקה, פסיקת חומרה. אותה פסיקת חומרה גורמת למנגנון דומה שראינו בפסיקה החיצונית. כלומר, עוזבים את הלופ, יוצאים לאיזה סאב רוטינה שנקראת במקרה הזה טיימר 3 ISR, שזה איזושהי Interrupt Service Routine שמטפלת באירוע של טיימר 3, יש שם מספר פקודות, ובסיום מספר הפקודות האלה אנחנו חוזרים חזרה למיין וממשיכים בתוכנית הרגילה. מבחינת חומרה, הטיימר ממשיך לספור שוב מ-0 עד המספר שניתן לתכנות, וחוזר חלילה בתום פרק הזמן הנדרש, נוצרת שוב פסיקה למעבד, שוב המעבד עוזב את המיין, קופץ ל-ISR וחוזר חלילה. בואו נראה עכשיו קוד לדוגמה עבור הדואה שמפעיל פסיקת טיימר. אז קודם כל, הטיימרים שאנחנו יכולים להשתמש בהם בדואה זה 1 עד 9. אנחנו צריכים להשתמש בספריית דואה טיימר. בואו נראה את הפונקציות של ההגדרה בסטאפ. אנחנו עושים attach interrupt לפי מספר הטיימר הנבחר, טיימר 1 attach interrupt, מחברים אותו לפסיקה שאנחנו קובעים את שמה. כלומר, כל פעם שתהיה פסיקה בטיימר 1, תופעל פסיקת ISR, קו תחתון, TMR1. כמו כן, אנחנו צריכים להגדיר את הזמן שהטיימר יודע לספור. במקרה הזה לא נספור מחזורי שעון, הספרייה הגדירה לנו כבר יחידות מדידה של מיקרוסקנד, אז אנחנו יכולים לקבוע את כמות המיקרוסקנד שהטיימר הזה סופר. בדוגמה שלפנינו יש 100,000 מיקרוסקנד, כלומר 1/10. כלומר, הקוד הזה בעצם מאפשר לטיימר לספור 1/10, וכל 1/10 הוא יקפוץ לסאברוטינה שנקראת ISR TMR1. הלופ, כמו שאתם רואים, המיין, יש בו משהו גנרי, איזושהי משימה כללית שלא קשורה בכלל לפסיקה, למשל הדפסת מספרים למסך.
והסאברוטינה ISR TMR1, שם אנחנו צריכים לכתוב את הקוד שאנחנו רוצים שיפעל פעם בעשירית שנייה. עכשיו ניתן דוגמה מהחיים של מכשיר אלקטרוני שכולנו מכירים, שמיישם את מנגנון הפסיקות שדיברנו עליהם. הרי זה ה-iRobot, רובוט שמנקה בתים. הרובוט הזה עושה 3 פעולות בסיסיות, יש לו פעילות שוטפת של הפעלת מברשות והתקדמות בכיוון הרצוי. פעם בשנייה הוא בודק האם הוא קרוב לקיר, ואז מפעיל מנגנון של לחזור אחורה ולנווט בהתאם. ואם יש לחצן חירום שנלחץ, אז הרובוט יעצור בצורה מיידית. איך היינו מיישמים את זה מבחינת חומרת תוכנה? הפעילות השוטפת היא בעצם הקוד של המיין, שרץ כל הזמן בצורה שוטפת. והפסיקות תנוהלנה בדרך הבאה. פעם בשנייה, זאת הרי פסיקת טיימר קלאסית. הטיימר היא תוכנת לפעם בשנייה. פעם בשנייה אנחנו עוזבים את הקוד של המיין, כותבים קוד של בדיקת חיישנים, האם אנחנו קרובים לקיר, ובמידת הצורך צריך לעשות איזושהי פעולה. אם לא, פשוט חוזרים חזרה למיין, והרובוט בכלל לא מרגיש את הפעולה הזאת של הפסיקה. כי היא מאוד זניחה מבחינת כמות הפקודות לעומת הפקודות של המיין. והפעלת התייחסות ללחצן החירום תבוצע באמצעות פסיקה חיצונית. לחצן החירום יחובר פיזית לאחד הפינים של הבקר, ואז במקרה שהלחצן ילחץ, הבקר יצא לפסיקת external interrupt, יבצע את הפעולה הנדרשת ויחזור חזרה למיין. רגע לפני שתתחילו לכתוב כבר רוטינות ISR ושימוש בפסיקות, אני רוצה לתת כמה דגשים לכתיבה נכונה ובריאה של רוטינת פסיקה ISR. דבר ראשון, לשמור את זה מאוד קצר. המטרה, תזכרו, של פסיקה היא להיות משהו קצר, שמפסיק את הקוד לרגע קט, עושה פעולה מאוד זריזה וחוזר לקוד הראשי. הפסיקה היא לא הקוד הראשי, היא בסך הכל פעולה קצרה ונקודתית שאנחנו עושים רק כשיש אירוע חומרה. ולכן אנחנו לא כדאי שנשתמש בפונקציית דיליי שעושה עיכוב ומעריכה שלא לצורך את רוטינת הפסיקה. באותה מידה גם לא להשתמש שם בהדפסות סיריאל פרינטס דרך המסך הסיריאלי, זה מאוד מעכב את סברוטינת הפסיקה ועלול ליצור התנגשויות בין מספר פסיקות. כמו כן יש איזה עניין שאנחנו לא נדבר עליו בסרטון הזה, אלא תקראו את זה לבד בבית. כדאי להגדיר משתנים גלובליים שאנחנו רוצים שגם המיין וגם הפסיקה יכירו אותם וישתמשו באותו משתנה. C מאפשר לנו להגדיר משתנה שנקרא volatile. הסברים מורחבים בדפי המידע של שפת C או שפת ארדואינו. סיכום שיעור. אז מה למדנו היום? למדנו על ההבדל המהותי בין פולינג לפסיקה. פולינג זה לופ אינסופי בתוך המיין שבודק האם קרה אירוע חומרה, הוא מאוד בזבזני בזמן CPU. פסיקה זה דבר הרבה יותר יעיל שמפריע ל-CPU רק כשיש אירוע חומרה. נתנו את הדוגמה של הפיצה, האם אנחנו הולכים לדלת כל 5 דקות או שאנחנו מחכים לצלצול פעמון של השליח. הכרנו 2 סוגי פסיקות עיקריים, פסיקה חיצונית שמחוברת לפין חיצוני ויכול להיווצר אירוע כאשר הפין עולה מ-0 ל-1, יורד מ-1 ל-0, נמצא בגבוה, נמצא בנמוך או משתנה מ-0 ל-1 או 1 ל-0. פסיקה נוספת היא פסיקת טיימר שאפשר לתכנת את הטיימר לספור פרק זמן ידוע מראש, ואז בכל פרק זמן ידוע מראש אנחנו נצא לפסיקת טיימר. ראינו סוגי קוד שונים שמיישמים את השימוש בכל סוגי הפסיקות, וכן גם ראינו דוגמה מעשית של iRobot, שזה דוגמה של מוצר אלקטרוני שכולם מכירים, שמיישם את מנגנוני הפסיקות שלמדנו.